אמרתי שאת צריכה? לא, אמרתי, תלוי איך את מתבוננת על הדבר. לא אמרתי איך אני יכולה לאפס את זה. אני לא אמרתי שאת יכולה, עכשיו זה שאלה אחרת. ואיך אני יכולה לאפס את זה? אז קודם כל שתביני שהרגש שלך, קודם כל תביני, הרגש שלך כלפי הבן אדם הוא תוצאה, הוא תוצאה של מה שאת חובה כלפי הדבר עצמו שהוא מביא לך, גורם לך. אם מישהו נגיד מקלל אותך, ואת חושבת שזה לא משנה, אז לא אכפת לך שהוא קלל אותך. אם את חושבת שזה טוב, אז טוב לך. חושבת שזה רע, רע. עכשיו, איך את יכולה להגיע להשתוות? איך את יכולה לאהוב את זה שעשה לך רע? נגיד לאהוב, איך את יכולה לאהוב? אם תביני שזה טוב. איך את יכולה להיות בתחושה של השתוות כלפיו? אם תביני שאם יהיה לך השתוות כלפי מה שהוא עשה. עכשיו, אבל מה שזה בעצם אומר, שאם את רוצה להגיע להשתוות כלפי הבן אדם, לאהוב אותו, אז השאלה היא לא איך אני אוהבת אותו, השאלה היא זה איך אני אוהבת את מה שהוא עשה לי. נגיד שמישהו עושה לך רע, לפגוע לך. את שואלת עצמך, איך אני אוהב אותו? זה לא איך אני אוהב אותו, איך אני אוהב את מה שהוא עשה לי. אם תצליחי לאהוב את מה שהוא עשה לך, תאהבי גם אותו. אם לא, לא תאהבי אותו. מבינה? Okay. עכשיו בואי נסביר איך. עכשיו בואי נסביר איך. נגיד שמישהו רוצה פוגע בך, בסדר? שם אני חושב בהיגיון. את רוצה לאהוב אותו? יש לנו לסנוע אותו? כמה אפשרות יש לנו לסנוע אותו? יש לנו 4 אפשרויות. אחד לסנוע אותו, אחד לאהוב אותו, אחד לאהוב ולסנוע אותו חלקית, ואחד שווה. אבל איך את מגיעה לכל 4? איך מנתבים? מאוד פשוט. את שואלת את עצמך, למה הוא עשה לי את זה? אומרת, מישהו עכשיו יורק עלייך, למה הוא ירק עליי? מישהו יורק בך, למה הוא ירק עליי? שואלת. עכשיו, לאיפה מובילה השאלה למה? מובילה בסוף לכך ש... מצד אחד הכל אחד, ואין שאלה למה. נכון, נגלגל את השאלה. לא, אחר כך בנפרד. אני רוצה, אם אנחנו נתחיל את זה, לא נסיים. אני רוצה כל דבר בנפרד, ככה. אם את הולכת עם השאלה למה, למה הוא עשה מה הסיבה, בסוף הגענו שאין הבדל בין יש לאין, ואז גם היחס שלך כלפיו זה על אחד. עכשיו, מהיבט נוסף אנחנו מגיעים לכך שאת אלוהים, ואת גרמת לו לעשות. שמעצב שאת אלוהים ואת גרמת לו לעשות, אז את אוהבת אותו. מעצב ש... תסתכלו. תראו, תראו, יש לנו 4 פרספקטיבות. יש לנו 4 פרספקטיבות. פרספקטיבה אחת אומרת... פרספקטיבה אחת אומרת שהכל אחד. פרספקטיבה אחת אומרת שאתה אלוהים והכל קורה כרצונך. דהיינו, אתה כאלוהים בראת את הרצון של עצמך. תראה, אחד. יש לנו את האחד. אחד למעלה. בינארי כזה. יש לנו אחד למעלה. הבמה של הסרט, כאילו. לא, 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 לא. האחד זה המקום שאין הבדל בין טוב לרע, יש, אין, אין הבדל, אחד. אין דיבור, אחד. אוקיי. זה אחד. עכשיו רגע שנייה, עכשיו בצד ימין שלו, עכשיו יש לנו צד ימין, צד שמאל ולמטה. עכשיו בצד ימין שלו יש, אני כאלוהים רוצה שהוא יעשה לי ככה. שזה ההיבט שאומר שכל מה שקורה זה רצונך. מההיבט שכל מה שקורה זה רצונך, אז אם זה רצוני, אז, אני, אז הוא רוצה, אני גורם לו לעשות את זה, למה שאני אכנס אליו? אני אוהב אותו, הוא אחד איתי, אני רוצה את זה. זה מההיבט שאלוהים ברא את הרצון של עצמו. אבל הרצון של אלוהים, יש היבט שאומר שהרצון של אלוהים נוצר נגד רצונו. כי הוא עוד לא, רצה, עוד לא היה לו רצון כדי לרצות לברוא את רצונו. כן. עכשיו, מההיבט שהרצון של אלוהים נברא כרצונו, אז הכל כרצונו. מההיבט שזה אחד... שנייה, למה נגד רצונו? מההיבט שהכל אחד, הכל אחד. מההיבט שרצונו של אלוהים הוא, תראה, רצונו של אלוהים נוצר בלי שהיה לו רצון קודם. אליה, מי זה אלוהים שאתה מדבר עליו? המציאות, המציאות. רצונה של המציאות נוצר בלי שיהיה לה רצון. עכשיו, אם זה נוצר בלי שיהיה לה רצון, אז זה כרצונה או לא כרצונה? אז מהצד שזה כרצונה, אז כל מה שקורה בו זה כרצונך. אז את אמורה לאהוב הכל. ומהצד שזה לא כרצונך, אז כל מה שקורה פה זה נגד רצונך, אז את אמורה לשנוא הכל. ומהצד שאת לא מבינה את זה, אז את חלק שונאת, חלק אוהבת. איזה חצי שונאת. את גם אוהבת, גם שונאת, אותו רגש מעורב. אז מה התשובה בסוף? לא הבנתי. התשובה היא בסוף שאם היא שואלת למה, למה הוא עשה לי את זה, היא בסוף מגיעה לארבע פרספקטיבות שונות. בפרספקטיבה אחת, בפרספקטיבה אחת, אין הבדל בין הדברים, אין הבדל בין יש לאין, אין הבדל בין טוב לרע, ולכן לא אכפת לי, עשה לי, לא עשה לי, לא אכפת לי. פרספקטיבה אומר, אחת נוספת אומרת, לא, מה זאת אומרת, למה הוא עשה לי את זה? כי אני רציתי, כי אני אלוהים, ואני מפעילה אותו, ואני רוצה, והכל כרצוני, אז אני אוהבת אותו. פרספקטיבה אחת אומרת, לא, זה לא כרצוני, אני כאלוהים, לא רציתי שום דבר, הכל היה לי טוב, אני בכלל לא בראתי את הנפרדות הזאת, הנפרדות הזאת קיימת מעצמה, השינויים קיימים מעצמם, זה נגד רצוני, אני לא רציתי את זה, כפו אותי להיות פה, אז שום דבר לא כרצוני.
אז זה שהוא ירק עליי זה הבעיה הקטנה, כל זה נגד רצוני. הפרספקטיבה אחרת אומרת, כאילו יש פרספקטיבה אחרת שאומרת שטוב ורע זה אחד, פרספקטיבה אחת אומרת שהכל רק טוב, פרספקטיבה אחת אומרת שהכל רק רע, ופרספקטיבה אחת אומרת שיש גם טוב וגם רע. שזה מה שאת היום. מה הבנת בעצם? מה הבנת? הבנתי שאני עדיין בפרספקטיבה הערבית שאני קובע את זה כאילו גם כאפשרית שיכול להיות, שיכול להיות שבאמת באיזשהו יש איזשהו פירוש טוב לזה, אני לא חווה את עצמי כמציאות שאני עצרתי אותה ואני אחראית, אני לא רואה את האחריות שלי למציאות הזו, אבל אני גם לא רואה שאני לא רואה את עצמי שביקשתי את זה, ואני לא רואה את עצמי, את האפשרות... שהכל נגד רצונך, ואת לא רואה את האפשרות שזה אחד. יש שם ארבע פרספקטיבות על טוב ורע. אחד שאין הבדל, אחד שזה רק טוב, אחד שזה רק רע, ואחד שזה גם טוב ולא רע. אבל אני לא רואה את עצמי